שימו לב, זה יפה. צלילה חופשית לעומק, עומק של עשרות מטרים, בלי בלון חמצן. יש ספורט כזה, עכשיו גם באילת. ואבי פרנקל, כתבנו, יצא לבדוק. מבחינה מדעית מדובר בתגלית מרעישה. במפרץ אילת התגלה לאחרונה זן חדש של יונקים ימיים. הם נעים קצת כמו כלבי ים, המוח שלהם אולי לא כל כך גדול כמו זה של דולפינים, והתזונה שלהם כוללת בין השאר שווארמה. כשאתה צולל מתחת לפני המים ואתה לא נושם, בעלי החיים מסביב מתייחסים אליך כאילו אתה אחד מהם, כאילו אתה איזה דג גדול. דן, גידי, יונתן ואוהד באמת מתעקשים שהם כמו יונקים ימיים. המצב הטבעי מבחינתם הוא לעצור את הנשימה למשך 5 עד 6 דקות ולצלול ללא מכלי חמצן, לעומקים של עשרות מטרים. שקט. אין נשימות, אין בועות, אין שום דבר אחר. רק אתה, המים מסביב. שוכח מהכל, אתה מתחיל להקשיב לנשימות שלך, ואתה בעצם פשוט שוקע. קוראים לזה צלילה חופשית, ענף מפותח מאוד בעולם, שצובר לאחרונה תאוצה גם אצלנו. אז מה עושים היום? לומדים לנשום? לומדים לנשום ולומדים לא לנשום. אחרי כמה עניינים בירוקרטיים, אני מודע לכך שצלילה חופשית הינה פעילות שטבועות בסכנות העלולות לגרום לפציעה חמורה ואף למוות. הייתי אמור להירגע ולהתרכז בנשימות שלי. רוצה שתאפשר לאוויר לזרום גם לכיוון בית החזה. בסדר גמור, תמשיך לנשום. העיקרון הוא לאגור חמצן על ידי נשימה מהשרעפת ולהאט את קצב פעולות הלב. אצל האדם, כך הם טוענים, קיימים כל המנגנונים שמאפשרים לו לחזור ולהיות יצור ימי. שיא העולם, אגב, בלי לנשום, עומד על 10 דקות ו12 שניות. זו החליפה. יפה. אלה הנעליים. שם המקלחת. חזור אלינו לבוש. אחרי אימון סטטי שבו עובדים על עצירת הנשימה, למה זה היה? זה לא מעניין אותי. מגיע החלק האמיתי, הצלילה החופשית עצמה. אוקיי. לכחול הגדול. משהו כזה. שום דבר בעולם לא משתווה להרגשה הזאת של לא לנשום ולהיות מתחת לפני המים כמו כל אחד מבעלי החיים האחרים שנמצאים מתחת לפני המים. בזמן שהצוללים האחרים יורדים 20 מטרים בלי בעיה ומטיילים בין שברי הסטיל הישן שחיל הים הטביע במימי אילת כאנדרטה, אני נאבק עם הלחץ באוזניים ובקושי צולל 6 מטרים לפני שאני חוזר לפני הים. חשוב לזכור שמדובר בפעילות מסוכנת וכבר היו מקרים שצוללים לא חזרו לחוף. מצד שני, התחושה הזאת של ריחוף ושל חופש לא דומה לשום דבר שניסיתם, אלא אם כן כבר ביקרתם בחלל החיצון. לא רע, לא רע. קלסטרופוביה מלראות את זה, אני מקבל. כן. עוד בלי חמצן עם הבלונים לא מצליח להיכנס. שנורקל, פעם, טוב, זה בעיות שלי, לא נפרט אותם פה. שמתם לב בוודאי שביום אחד מזג אוויר יכול להשתנות בשנייה,